אחד, מי יודע? אחד, אני יודע. אחד, אלוקנו, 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 שבשמיים ובארץ. שתיים, מי יודע? שתיים, אני יודע. שתי אלופות הברית. אחד, אלוקנו, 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 שבשמיים ובארץ. שלושה, מי יודע? שלושה, אני יודע. שלושה אבות. שני לוחות הברית. אחד, אלוקנו, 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 שבשמיים ובארץ. ארבע, מי יודע? ארבע, אני יודע. ארבע אמאות. שלושה אבות. שני לוחות הברית. אחד, אלוקנו, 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 שבשמיים ובארץ. חמישה, מי יודע? חמישה, אני יודע. חמישה חומשי תורה. ארבע אמאות. שלושה אבות. שני לוחות הברית. אחד, אלוקנו, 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 שבשמיים ובארץ. שישה, מי יודע? שישה, אני יודע. שישה ספרי משנה. חמישה חומשי תורה. ארבע אמהות. שלושה אבות. שני לוחות הברית. אחד, אלוקנו, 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 שבשמיים או בארץ. שבעה, מי יודע? שבעה, אני יודע. שבעה ימי שבתא. שישה דברי משנה. חמישה חומשי תורה. ארבע אמהות. שלושה אבות. שני לוחות הברית. אחד, אלוקנו, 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 שבשמיים ובארץ. שמונה, מי יודע? שמונה, אני יודע. שמונה ימי מילה. שבעה ימי שבתא. שישה דברי משנה. חמישה חומשי תורה. ארבע אמהות. שלושה אבות. שני לוחות הברית. אחד, אלוקנו, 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 שבשמיים ובארץ. תשעה, מי יודע? תשעה, אני יודע. תשעה חודשי לידה. שמונה ימי מילה. שבעה ימי שבתא. שישה ספרי משנה. חמישה חומשי תורה. ארבע אמהות. שלושה אבות. שני לוחות הברית. אחד, אלוקנו, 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 שבשמיים ובארץ. עשרה, מי יודע? עשרה, אני יודע. עשרה דבריה. תשעה חודשי לידה. שמונה ימי מילה. שבעה ימי שבתא. שישה דברי משנה. חמישה חומשי תורה. ארבע אמהות. שלושה אבות. שני לוחות הברית. אחד, אלוקנו, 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 שבשמיים ובארץ. אחד עשר, מי יודע? אחד עשר, אני יודע. אחד עשר כוכביה. עשרה דבריה. תשעה חודשי לידה. שמונה ימי מילה. שבעה ימי שבתא. שישה דברי משנה. חמישה חומשי תורה. ארבע אמהות. שלושה אבות. שני לוחות הברית. אחד, אלוקנו, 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 שבשמיים ובארץ. שתים עשר, מי יודע? שנים עשר, אני יודע. שנים עשר שבתיה. אחד עשר כוכביה. עשרה דבריה.
אישה חודשי לידה, 8 ימי מילה, 7 ימי שבתא, 6 דברי משנה, 5 חומשי תורה, 4 אמהות, 3 אבות, 2 לוחות הברית, 1 אלוקינו, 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 שבשמיים ובארץ. 13, מי יודע? 13, אני יודע. 13, חוקיה. 12, שבטיה. 11, כוכביה. 10, דבריה. 9, חודשי לידה. 8, ימי מילה. 7, ימי שבתא. 6 דברי משנה, 5 חומשי תורה, 4 אמהות, 3 אבות, 2 לוחות הברית, 1 אלוקינו, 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 שבשמיים ובארץ. 14, מי יודע? 14, אני יודע. 14, לב היה. 13, חוק היה. 12, שבטיה. 11, כוכביה. 10, דבריה. 9, חודשי לידה. 8, ימי מילה. 7, ימי שבתא. 6, דברי משנה. 5, חומשי תורה. 4, אמהות, 3 אבות. 2, לוחות הברית. 1, אלוקינו, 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 אלוקינו. שבשמיים ובארץ. 15, מי יודע? 15, אני יודע. 15, תכלס והשגה. 14, לב היה. 13, חוק היה. 12, שבטיה. 11, כוכביה. 10, דבריה. 9 חודשי לידה, 8 ימי מילה, 7 ימי שבתא, 6 דברי משנה, 5 חומשי תורה, 4 אמהות, 3 אבות, 2 לוחות הברית, 1 אלוקינו, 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 שבשמיים ובארץ. אני עשיתי ב-15 תכלס והשגה כבר, ואז לא ידעתי מה לכתוב ב-16, ש-6 תואם לאקטיב, אז אני עשיתי 15 תכלס ו-16 השגה, אבל כבר השתמשתי ב-15 שזה יהיה תכלס והשגה. ה-16 מעשי היה יפה, מעשה היה. מעשה היה. 15, תכלס והשגה. 14, לב היה. 13, חוק היה. 12, שבט היה. 11, כוכביה. 10, דבריה. 9 חודשי לידה, 8 ימי מילה, 7 ימי שבתא, 6 דברי משנה, 5 חומשי תורה, 4 אמהות, 3 אבות, 2 לוחות הברית, 1 אלוקינו, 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 שבשמיים ובארץ. 17, מי יודע? 17, אני יודע. 17, צדקיה. 16, מעשיה. 15, תכלס והשגה. 14, לב היה. 13, כוכביה. 12, שבטיה. 11, כוכביה. בעצם 13 זה היה חוקיה. 12 שבטיה, 11 כוכביה, 10 דבריה,
תשעה חודשי לידה, שמונה ימי מילה, שבעה ימי שבתא, שישה דברי משנה, חמישה חומשי תורה, ארבע אמהות, שלושה אבות, שני לוחות הברית, אחד אלוקינו, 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 שבשמיים ובארץ, שמונה עשר, מי יודע? שמונה עשר, אני יודע, שמונה עשר, חבריה, שבע עשר, צדקיה, שש עשר, מסיה, מעשיה, חמש עשר, תכלס והשגה, ארבע עשר, לויה, שלוש עשר, חוקיה, שנים עשר, שבטיה, אחד עשר, כוכביה, עשרה, דבריה, תשעה, חודשי לידה, שמונה, ימי מילה, שבעה, ימי שבתא, שישה, סדרי משנה, חמישה חומשי תורה, ארבע אמהות, שלושה אבות, שני לוחות הברית, אחד אלוקינו, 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 שבשמיים ובארץ, תשע עשר, מי יודע, תשע עשר, אני יודע, תשע עשר, לב היה, שמונה עשר, חבריה, שבע עשר, צדקיה, שש עשר, מעשיה, מעשיה. יחד עם הזמן, כבר המילה הזאת, מעשיה, יהיה כבר סלנג לאיך לומר את המילה הזאת. חמש עשר, תכלס והשגה, ארבע עשר, לב היה, לב זה לחיות היה, לעומת תשע עשר, שזה לב היה, שזה לעזוב את יה, ארבע עשר זה לב היה, שזה נשמע אותו דבר כמעט. שלוש עשר חוקיה, שנים עשר שבטיה, אחד עשר כוכביה, עשרה דבריה, תשעה חודשי לידה, שמונה ימי מילה, שבעה ימי שבתא, שישה סדרי משנה, חמישה חומשי תורה, ארבע אמהות, שלושה אבות, שני לוחות הברית, אחד אלוקינו, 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 שבשמיים ובארץ, עשרים, מי יודע? עשרים, אני יודע, עשרים, יעשי, תשע עשר, לב היה, שמונה עשר, חבריה, שבע עשר, צדקיה, שש עשר, מעשיה, חמש עשר, תכלס והשגה, ארבע עשר, לב היה, שלוש עשר, חוקיה, שנים עשר, שבטיה, אחד עשר, כוכביה, עשרה, דבריה, תשעה, חודשי לידה, שמונה, ימי מילה, שבעה ימי שבתא, שישה סדרי משנה, חמישה חומשי תורה, ארבע אמהות, שלושה אבות, שני לוחות הברית, אחד אלוקינו, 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 שבשמיים ובארץ, עשרים ואחת, מי יודע, עשרים ואחת, אני יודע, עשרים ואחת, קינג היה, עשרים יעשי, תשע עשר לב היה, שמונה עשר
העבריה, 17 צדקיה, 16 מעשיה, 15 תכלס והשגה, 14 לוויה, 13 כוכביה, 12 שבטיה, 11 כוכביה, בעצם 13 זה היה חוקיה, 12 שבטיה, 11 כוכביה, 10 דבריה, 9 חודשי לידה, 8 ימי מילה, 7 ימי שבתה, 6 סדרי משנה, 5 חומשי תורה, 4 אמהות, 3 אבות, 2 לוחות הברית, 1 אלוקנו, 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 שבשמיים ובארץ. 22 מי יודע? 22 אני יודע. 22 אל תירא. 21 קינג היה. 20 יא סי. 19 לב היה. 18 חבריה. 17 צדקיה. 16 מעשיה. 15 תכלס והשגה. 14 לב היה. 13 חוקיה. 12 שבטיה. 11 כוכביה. 10 דבריה. 9 חודשי לידה. 8 ימי לידה. 8 ימי מילה. 8 ימי מילה, מה? כן. 7 ימי שבתה. 6 דברי משנה. 5 חומשי תורה. 4 אמהות. 3 אבות. 2 לוחות הברית. 1 אלוקנו, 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 שבשמיים ובארץ. שמח לשתף. כל הכבוד, יעני, אני אומר, ומי שיצליח לומר זאת, שיזכור את ה-22 שכתבתי, אני מוכיר לו הוקרה. שמח לשתף ממני יוסי אלף.